אמר לי, אתה מדליק את המסך הפרוצדורלי? מספר לי סיפורים על מלכת שרלי, מה אתה נורמלי? תגיד אתה נורמלי. היי בואי, אתה בבא זה לא טוב. מדבר על עצמך בגוף שישיסטו. קוראים לך יאיר, אתה לא צריך להזכיר זאת. אתה נכנס לחדר ואומר יאיר פה? החיים שלך טובים גם קודם. מקסימום אני בעמוס המאות.